המחשבה שלי יותר בהירה, בזמן שקורים לי דברים בחיים, אני מצליחה יותר למקד. תודעה שאני אשתנתן מהם בגלל שם. ברגע שיש לי מחשבה שלילית, זה לדעת שאני מוציא אותה כאילו פשוט. קיבלתי, ראיתי דברים בצורה אחרת. זו עינב אחרת לגמרי. זה שינוי שנתן לי קודם כל להתחבר למי שאני, למה שכן יש בתוכי. ולראות לטווח יותר רחב שלי. פשוט כמו להזיז מכשול מהדרך. תמיד, בכל שלב בחיים, לפתור בעיות, להשיג מטרות. כשמרצחים הרבה יותר, אתם רואים בעיניים, רגע, זה באמת מה שאני רוצה, ולא איזה ענן כזה בראש. יש לי אמונה היום שאני יכולה.